אין דבר כזה ששתי מילים יגידו אותו דבר. יש נואנסים, יש הבחנות שחשובות מאוד מצד המהות. ומה שאמר אנוכי השם אלוקיך, אנחנו בסוף העמודה הימנית קכ"ו. ומה שאמר אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, ולא אמר אני אשר הוצאתי לך. אם כן, יש הבדל. אומר לנו המהר"ל, לא כתוב אני אשר הוצאתי לך, אלא אנוכי אשר הוצאתי לך. זה שונה מאוד. מה ההבדל? נראה כי מילת אנוכי מורה על עצם המדבר בכל מקום, כאילו אמר אנוכי בעצמי. אז אומר לנו המהר"ל, יש הבדל. אני זה בעצם פעולה. אני הולך, אני יושב, אני אוכל, אני נושם וכולי וכולי. אנחנו משתמשים בדבר הזה כדי לציין שאני זה שפועל. אם אני רוצה שהשני פועל, אז אני אומר, אתה הולך, אתה יושב, אתה אוכל וכולי. אם כן, המילה אני היא לא מדברת על האני העצמי של האדם. כמו שאני הולך, גם אתה יכול ללכת, גם הוא יכול ללכת. זה לא מדבר על המהות וההוכחה שאני הולך, אני גם עושה דברים אחרים. זה מה שאנחנו מכירים בדרך כלל. בדרך כלל כשאנחנו מדברים על האדם, אנחנו מדברים על פעולותיו. מה המילה אנוכי? המילה אנוכי זה כבר שונה. המילה אנוכי היא מדברת על האני העצמי שלי. אנחנו היום כמעט לא משתמשים במילה הזאת בשפה המדוברת. ברור. כי קשה מאוד לאדם לדבר, קודם כל בדרך כלל בני אדם לא יודעים את ההבדל. אז לכן, למה יגידו אנוכי במקום אני? לא יודעים כל כך את ההבדל. דבר שני, הלוואי והאדם היה מצליח לדעת מי הוא. אבל לגבי הקדוש ברוך הוא זה משנה הכל. אפשר להגיד זה, אני אישי אני חושב. מה? אני אישי. אני באופן אישי. אני באופן אישי. אתה רואה? אתה צריך, כדי להגיד אני מצד עצמי, אני צריך להגיד אני באופן אישי. אני באופן אישי. יש מילה אחת שקוראים לה אנוכי. אני חושב שבחלום של יעקב אומר רש"י, אני הבטחתי, אבל אנוכי שמקיים את ההבטחה, עוד לא. אז זה בדיוק מה שהוא עכשיו בא להגיד. הוא בא לומר, אנחנו עכשיו לומדים דבר גדול מאוד. אפשר להשתמש, ואליהו אומר לי עכשיו שאסור להשתמש בזה. וזה גם שם עצם. אסור להשתמש במילה הזאת, חוץ מהמילה שלך לבוא. כן, אז זה מה שאמרתי קודם. קשה מאוד לבן אדם להשתמש. אגב, המילה הזאת היא משמשת כשורש לדבר לא חיובי. אנוכיות. אתם יודעים מה זה אנוכיות בעברית? לא למה את זה, לא למה אתם אופן. אנוכיות זה אגואיזם. אז מה פתאום, מה זה העניין? הכוונה כאילו אני באמת מדבר רק על עצמי, כאילו רק אני קיים. לכן, אומר אליהו, הוא שמע שלא, אדם לא משתמש במילה הזאת. למה? כאילו רק אתה קיים? אז בעברית,
כן? האנוכיות זה כשאדם שם את עצמו במרכז, כאילו הוא לבדו קיים, הוא הכל. זה קשה מאוד שאדם יעיז להגיד דבר כזה. לכן לא מתאים כל כך, המילה אנוכי לאדם היא לא כל כך מתאימה. ויותר מתאים המילה אני, מצד פעולותיו של האדם. אבל הקדוש ברוך הוא כן משתמש בזה, הוא בא לומר, אה? יפה, אז הנה, אז קשה באמת בני אדם, כן, אנוכי עומד על משה רבינו, אז אנחנו באמת צריכים להבין באילו מצבים מיוחדים האדם יוכל להשתמש במילה הזאת בלי שזה יחשב לדבר שלילי. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה הפוך. בא לומר כי השם יתברך בעצמו הוא אלוקי ישראל. מה הכוונה? מה המהר"ל רוצה להגיד? כשהקדוש ברוך הוא אמר לנו בהר סיני, אנוכי השם אלוקיך, אומר המהר"ל בא לומר כי השם יתברך בעצמו הוא אלוקי ישראל. מה הכוונה? הוא בעצמו אלוקי ישראל. ואין השם יתברך אלוקי ישראל מצד התואר, רק מצד עצמו יתברך הוא אלוקיהם. כי אם היה אלוקותו יתברך על ישראל מצד התואר בלבד, ואינו מצד עצמו, הרי התארים הם מצד הפעולות אשר יפעל. והפועל הוא בזמן מיוחד, כי פעם יפעל דבר זה ופעם יפעל דבר זה. ולפיכך הוא אמר אני השם אלוקיך, היה משמע כי מצד שהוא יתברך רחום וחנון, הוא אלוקיהם, ומידה זאת אינו פועל השם יתברך תמיד. ולכך אמר אנוכי השם אלוקיך, כי מצד עצמו הוא יתברך אלוקיהם, ודבר זה אינו מצד התואר, ולכך הוא נצחי מבלי שינוי. טוב, המהר"ל אמר לנו דבר מאוד עמוק. תתכוננו, אנחנו עולים לטיסה. יש פה מהות, מהות ויחס חיצוני. או, אז עכשיו ככה, כדי להבין את העניין הזה, אנחנו נבין שיש שני סוגים של מנהיגים. יש מנהיג, הוא מלך, כמו שהיה בעמים מלך, נכון? כמה זמן הוא מלך? שהוא מלך. אבל האמת היא שהוא בכלל לא היה מלך בהתחלה. הוא לא היה מלך בהתחלה. בהתחלה היה מלך לפניו. או גמר את הקריירה שלו, או שהוא מת באופן טבעי. לפעמים זה היה קורה. או שהיו דואגים שהוא ימות, אז מחליפים אותו במשהו אחר. זאת אומרת, קשר בין המלך לבין העם הוא לא קשר מהותי, הוא קשר תפקידי. ולכן קורא לזה המהר"ל בשם פעולות, מצד פעולותיו. אנחנו רוצים מישהו שיעמוד עלינו, ויגיד לנו מה לעשות, אחרי תהיה פה בלגן. זה מינוי. אחרי תהיה פה בלגן, אם לא יהיה מלך שיעמוד בראש העם, יהיה בלגן, חייבים ראש. בסדר? אז זה מצד פעולותיו. בסדר? אז זה נקרא תואר מצד הפעולות. זה לא במהות. הראש של האדם הוא קשור אליו מצד פעולותיו ומצד מהותו. זה מתחיל במהות. אני חוזר על השאלה שלי. האדם יש לו גוף ויש לו ראש. הראש של האדם, בוא נחשוב רגע, הראש של האדם הוא שייך אליו מצד פעולותיו של הראש, כי בראש יש מוח ויש חושים, או הוא שייך לאדם מצד מהותו. מצד מהותו. מצד מהותו. מה ההוכחה? אם שוכנית את הראש
יפה, אליהו הבין, אי אפשר להחליף לאדם את הראש. בדקו. לא עובד. לא עובד. בצרפת היו מביאים אנשים, חתכו להם את הראש. זהו, זה הארץ החשובה, הנאורה, כן? הביאו אנשים חדולות. מינו מישהו אומר, אבל חתכנו את הראש למישהו, לא נכון. זה קרה, אתם יודעים שזה קרה. גם אנשים מאוד חשובים, חתכו להם את הראש. אנחנו אומרים, מה עשיתם? אומר, מה אתה רוצה שנעשה עכשיו? נדביק לו את הראש? מה נעשה? אי אפשר להחזיר. זה מהותי. הראש של האדם הוא מהותי. לא. הוא חלק אינטגרלי של הופעתו בעולם. אי אפשר, ברור, אי אפשר לשנות, אי אפשר להחליף, אי אפשר שלאדם יהיה ראש זמן מסוים, וזמן אחר לא יהיה לו ראש. זה לא עובד. אבל מלך על העמים זה לא ככה. היום מלך, מחר לא מלך. היום חי, מחר מת. היום מינו אותו, אתמול לא מינו אותו. זה לא נקרא שהוא המלך שלהם מצד המהות. בסדר? זה ברור? עכשיו, הקדוש ברוך הוא, יש אותו דבר לגבי הגדרת האלוקות. ואני אסביר. מסביר לנו מהר"ל דבר מעניין. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אלוקי ישראל, כי הוא הוציא אותם ממצרים. למה? כי הוא רחום וחנון, אז הוא הסתכל על בני ישראל, ראה אותם מסכנים סובלים, עבדים לפרעה במצרים, מקבלים כל היום מכות, הוא ריחם עליהם, והוא הלך להוציא אותם ממצרים. ובגלל זה הוא אלוקיהם. נכון או לא נכון? תחשבו לפני שהם תלמונים. לא רק. נכון או לא נכון? לא אני רק. לא מרשה יותר מי. נכון או לא נכון? זה לא מה נכון. שאני מרשה. לא נכון. לא, אני לא. אמרתי, או לא. נכון או לא נכון. לא, זהו, אוקיי. אני לא מרשה. משהו לא נכון, מה אחוז או לא נכון. המורה אמר, או נכון או לא נכון. לא מה נכון. מה אתם מכירים את המשחק הזה? לא נכון. נכון או לא נכון? לא, אני... לא, או תגיד נכון או תגיד לא נכון. מה אתה חושב? לא נכון. לא נכון, אומר דן. מה אתה חושב, חכם יהודה? נכון או לא נכון? לא נכון. לא נכון. גם חכם יהודה אומר לא נכון. מה אתה חושב, ידידיה? התשובה היא נכונה. לא נכון. זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא לא הוציא אותנו ממצרים בגלל שהוא רחום וחנון. והוא ריחם עלינו... זה לא הסיבה. לא, זה ההקשר. זה ההקשר. זה לא הסיבה. זה לא הסיבה. זה לא הסיבה. זה בדיוק מה שהמילה אנוכי בעשרת הדיברות היא באה להגיד. אנוכי. זהו, עצרנו מספיק, אמרתי את הכל. אנוכי. זהו, זה אני. אשר הוצאתיך מארץ מצרים, נכון, מה אתה חושב? אני עושה את זה, ואם עם ישראל הוא בגלות, אז מה, אנוכי הוא לא אנוכי? ואם עם ישראל סובל, אנוכי הוא לא אנוכי? והם לא סובלים. ואם לא סובלים, אנוכי הוא לא אנוכי? אז הקדוש ברוך הוא מגלה את מידותיו לפי חוכמתו, הבנתו, יתברך שמו, יודע הכל. אבל, אומר לנו המהר"ל, זה הבדל. אם היה כתוב, אני השם אלוקיך אשר הוצאתי מארץ מצרים, היינו אומרים, לכן, אצל להבדיל, אצל עובדי כוכבים, זה לא עובד ככה. אני צריך אליל שמרחם, אני צריך אליל שכועס, אני צריך אליל שמביא מחלה לא עלינו, אני צריך חליל שמרפא. כי זה לא מהותי. כי זה לא מהותי, זה הכוחות. אני מסתכל על כוח אחד, יש כוח אחד בעולם, שהוא מוליד,
ויש כוח אחר שהוא ממית, יש כוח אחר שהוא מרחם, ויש כוח אחר שהוא אכזרי. עכשיו הם כל פעם ציירו את האליל לפי פעולותיו. אז אחד כזה שהוא מפחיד, פרצוף כזה מבהיל, מפחיד. הרוב אגב הפרצופים היו מאוד מפחידים. מאוד מאוד מפחידים. ולפעמים, אז לכן תמיד יהיו פרצופים שונים. מה זה הפרצופים השונים? לפי הכוחות שהם קולטים. אומר לנו המהר"ל, אנחנו פוגשים את השם מצד מה הוא טוב. אנוכי, השם אלוקיך. אנוכי, השם אלוקיך. כלומר, אתה לא קיים בלעדיי, ואני השם אלוקיך, כי אין אפשרות אחרת. זאת אומרת, ישראל קשור לקדוש ברוך הוא, לא בפעולות, אלא במהות. זה שונה מאוד. זה משהו אחר לגמרי, אנחנו בסטנדרט אחר לגמרי. בדיוק, נכון, הבנת? זה העדות על זה. מה שאנחנו אומרים, השם אלוקינו, השם אחד, זה העדות על הדבר שהסברתי, שזה מצד המהות ולא מצד הפעולות. זה מה שהקדוש ברוך הוא בא להגיד לנו בהר סיני. אנוכי, השם אלוקיך. עכשיו, עצר אותי את תרמת מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תשא את שם השם לדם, כל מה שאתה רוצה, זה בא מצד הקשר המהותי. בסדר? עכשיו, זה הקשר בין אב לבן. הוא מצד הפעולות או מצד המהות? תלוי את מי שואלים. את מי שואלים, יפה מאוד. התרבות הקלוקלת הגדירה את האב כאב ביולוגי. כלומר, זה מצד הפעולה. תודה רבה לאבא הזה שהיה מעבדה ביולוגית. כל הכבוד. הוא נכנס למעבדה ביולוגית. יפה, עכשיו, אז מה ניסו לבטל את זה? מה שאתה עכשיו אומר, לבן יש רק אבא אחד, נכון? את זה ניסו לבטל, כי לא רצו שיהיה קשר מהותי בין האב לבין הבן. האבא או האמא או שניהם יחד, זה רק מעבדה. לאיזה מטרה? זה כבר אתה שואל שאלות קשות, המטרה זה למחוק את האדם. המטרה היא למחוק את האדם כאדם, כמי שנברא בצלם אלוקים. כי האדם בצלם אלוקים זה מהותי. שיבות. אז מי שרוצה למחוק את צלם אלוקים שבאדם, הוא מבין שהוא צריך לפגוע בשורש. השורש הוא הקשר המהותי שבין הבן או הבת עם האב והאם. את זה ניסו לבטל. מה? עד עכשיו, זה לא נגמר, זה רק מתחיל. לא, לא. זה רק מתחיל. בסדר, אבל תהליך. זה תהליך. התהליך התודעתי הזה, הוא התחיל לפני כבר הרבה שנים. זה דבר יחסית חדש. זה נכון שזה יחסית חדש, למה? כי האדם מנצל את הידיעות שלו, המדעיות, כדי להוכיח את תפיסת עולמו. כלומר, יש לי תפיסת עולם, תפיסת עולם הזאת, אני צריך לבסס אותה משהו. פעם הייתה אומר, תגיד לי, יכול להיות שהאבא של האדם לא יהיה אבא שלו, הוא יסתכל עליך, הוא יגיד, אתה כנראה לא נולדת, אתה לא מבין כלום. אז, אבל היום מישהו יכול להגיד, כן, מי אמר? אתה יודע במעבדה מי האבא שלו? אתה לא יודע. נולד ילד לאבא ואמא, שהם לא האבא והאמא שלו. אז למה? כי אדם, הוא משתמש
בידיעות, בידיעות שלו, כדי לחולל את המציאות הזאת. כדי לחולל את המציאות הזאת. עם הפונדקאית, כן. לשאת את העובר. ברור. אבל זה לא, אני רק רציתי להראות לכם השלכה על הדבר הזה. יש הבדל מאוד גדול בקשר שהוא קשר של מהות, לבין קשר שהוא קשר של פעולה. זה לא אותו דבר. וכשאנחנו מדברים על הקשר שבין ישראל לבין אלוקי ישראל, זה קשר של מהות, זה לא קשר של פעולה. זה קשר מהותי, זה לא קשר של פעולה. הרב, עשינו הגבלה בין מה שהמהר"ל אומר פה, למלך, להבדיל מלך בשר ודם. עכשיו, מלך בישראל, יש גם שוני, זה לא מלך בכל העמים, זה קשר, זה תפקיד מהותי. זה לא מצד עצמו. יפה. אז עכשיו פתאום אנחנו מבינים שלמה שמואל הנביא כעס, כשהם ביקשו מלך ככל הגויים. עכשיו אנחנו מתחילים להבין. מה קרה? שמואל, סך הכל ביקשו מלך, מה קרה? אנחנו רוצים בחירות. מה קרה? מה הבעיה? לא משנה, מי שהכי עושה, מדבר הכי יפה ויאסוף הכי הרבה, אבל שמואל אומר, אתם לא מבין שהשם הוא המלך שלכם. לא, מה זה סותר? כן, בוודאי שזה סותר. כי המלך בישראל תפקידו לקשר ולגלות את הקשר המהותי עם השם. זה התפקיד שלו. הוא מצד אחד צריך להיות מנהיג על, ומצד שני הוא אף פעם לא צריך להסתיר, אלא ההפך, לפעול שיגלו את הקשר שבין השם לבין ישראל. הוא לא בא במקום, אצל כל הגויים המלך הוא במקום האל. ולכן בסוף הם לא הצליחו להתאפק, והם הפכו את המלכים לאלילים. לא הצליחו להתאפק. זה קשה מאוד להתאפק. זה סיפור של מצרים, שכתוב שהשם ראה סבלם, זה ציור מאוד ברור שהכוח העליון, שסוף סוף אמר, טוב, הגיע הזמן, אני רואה את הסבל, אני מרגיש את הסבל, הגיע הזמן. סיפור ש... זה סותר את מה שלומדים. בוודאי. בהבנה שאתה נותן, כן. כי ברור שהרי הקדוש ברוך הוא כבר מראש אמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יזרעך, ולאחר מכן ניסו בחוש גדול. זאת אומרת, יש כבר תוכנית אלוקית מוגדרת, גם לירידה לגלות וגם ליציאה מן הגלות. זה סבל לא קרה. אז ולכן, יפה, בדיוק. אז אתה כתוב על הסבל. לא, רק תדע, אתה, בסדר, אתה שואל טוב. אבל קודם כל אני רוצה לשלול את ההבנה הלא נכונה. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם מראש את התוכנית. היה לנו ספק שנצא ממצרים? לא היה לנו ספק מזה, למה? ממית ומחיה. מי שאמר לאברהם אבינו שנרד למצרים, הוא גם אמר לו שנצא ממצרים. אז יש הפתעה בזה שהקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים? חס ושלום. אם אתה לא מאמין שנצא ממצרים, אל תאמין שירדנו למצרים. למה? כי מי שאמר את זה, גם אמר את זה. בברית בין הבתרים, הקדוש ברוך הוא אמר, ואחרי כן יש דיבור גדול. ואפילו יותר מזה, ועבדום ועינו אותם. אתה אומר, מה זה לא ככה? לא, זה, מה זה הסבל הזה? מה זאת אומרת? השם אמר לאברהם אבינו, הוא אמר לו מפורש, ועבדום, ועינו אותם. אז מה, אנחנו מופתעים ממה שקורה במצרים? אנחנו כואבים. אנחנו לא מופתעים. כי זה נאמר לאברהם אבינו מראש. שואל, עכשיו, שלום. אז מה זה שהקדוש ברוך הוא
אומר למשה, נכון? ככה הוא אומר, הוא מתגלה אליו, מה הוא אומר לו? אומר לו, בואו נקרא לכם, ואומר לו ככה, ויאמר אנוכי, אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, וזה משה את פניו. ויאמר השם, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוכסיו, כי ידעתי את מכאוביו. הוא אומר, ידעתי את מכאוביו. אז שואל שלום, אבל לפי מה שכתוב פה בפסוקים, משמע שמה, שלמה הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו ועושה אותו שליח להוציא את ישראל ממצרים, למה? הוא אומר, ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגזר. אבל בדיבור הראשון לא כתוב, הוצאתי אתכם מארץ מצרים כי סבלתם שם. נכון. להיות לכם לאלוהים. נכון, יפה מאוד, נכון. זה לא אז מה זה הדברים האלה שהקדוש ברוך הוא אומר? הקדוש ברוך הוא בא ומסביר לנו שהקדוש ברוך הוא פועל לפי תוכנית. אבל התוכנית היא גם מתלבשת במציאות שמתחוללת, שקורית. הקדוש ברוך הוא יש לו תוכנית, התוכנית ברורה, היא נאמרה לאברהם אבינו, וגם הוא אומר, ואנוכי ידעתי את מכאוביו, הוא אומר מפורש, כי ידעתי את מכאוביו, ידעתי, למה ידעתי? כי אמרתי לאברהם שזה מה שיהיה, אז ידעתי את מכאוביו, נכון? עכשיו, מה אנחנו, יש תפקיד לזה שעם ישראל נמצא במצרים וסובל ומענים אותו, יש לזה תפקיד, זה לא זה תפקיד, מה התפקיד? מה זה מוסיף? הרי הקדוש ברוך הוא מראש גם החליט להוריד אותם וגם להוציא אותם, מה התפקיד? לעשות עם. לעשות עם, טוב, יפה. מה תבדו את ה... מה? מה תבדו את הזהות שלהם שם? איבדו את הזהות. כמעט איבדו. אה, אומר שלום, מה זה הפוך? היא רוצה פרטי דה סטרי. 80% כן. אין, לא יודע, אני רק אומר, מה זה אנחנו צריכים. כשהקדוש ברוך הוא יודע, והנה כתוב, תראה מה שעם ישראל סובל, והקדוש ברוך הוא, ככה בעצמו הוא אומר, את זה. באיזה מטרה אנחנו צריכים לזמור? את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוצר. מה? מה? באיזה סיבה? תחזור למה ששאלת. עכשיו אליהו פתר את כל הבעיה. מטרה. עכשיו הוא פתר את כל הבעיה. עכשיו הוא פתר את הבעיה. למה? כי פתאום אליהו אומר רק רגע, הכל מוכן, התוכנית האלוקית פועלת, כמובן, כי התוכנית האלוקית היא אלוקית, אז ודאי שהיא תהיה. היא נאמרת לאברהם אבינו, היא נאמרת מראש, וידעתי את מכאוביו, אני ידעתי. אז אם כן, אז מה הסיבור? אז מה הסיבה לכל זה? מה הסיפור? מה העניין? זה הסוד הגדול. הסוד הגדול זה לא שהקדוש ברוך הוא עד עכשיו חשב להשאיר אותם במצרים. בואו אני אספר לכם את הסיפור הלא נכון. אני אספר עכשיו את הסיפור הלא נכון. עכשיו תראו שזה יהיה מפתיע, כי הרבה חושבים שזה הסיפור הנכון. הסיפור הלא נכון זה שהקדוש ברוך הוא אמר, טוב, תראו, חבר'ה, תחיו. יעקב פתאום שומע שהבן שלו במצרים. אומר, אני רוצה לראות את הבן שלי. אתה רוצה לראות את הבן שלך, תרים טלפון לבן שלך, שיבוא אליך.
לא, לא, אני לא יכול לקרוא לו שיבוא אליי. אני צריך ללכת אליו. למה לא? מי הולך למי? הבן אצל האב או האב אצל הבן? לא, לא, זה לא הולך ככה. במקרה, בדרך כלל זה נכון. זה הבן אצל האבא, במקרה הזה זה אני צריך ללכת אליו. כן, למה? למה המלך לא מסתובב בעולם? במלך לא צריך לכבד את אבא שלו, שהוא לא ראה אותו כבר כמה שנים טובות, נכון? זה לא רק סיפור. מה קרה? טוב, אז יעקב יורד, מגיע לבית שם, אומר, אני לא זז מפה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אבל החלטנו שזה לא התוכנית, נכון? שאתה ירד למצרים. לא, אני לא רוצה לרד למצרים, אבל אנחנו אמרנו שזאת התוכנית. טוב, בסדר, אני ארד. בסדר. למה אתה לא חוזר? אחרי שראית את הבן שלך. זה לא התוכנית. למה אתה לא חוזר לארץ ישראל? מה קרה? ראית את הבן שלך, עשית ביקור. הנה, כל הזמן באים אנשים פה, אומרים לי, שלום, הרב, אני הולך לראות את הילדים שלי ואני חוזר. כל הזמן. בסדר? אז זה יעקב אבינו, הוא ירד ויחזור לארץ מגורי אביו. חברון, מה הבעיה? מה כל המשפחה? המשפחה, למה כל המשפחה יורדת? או אם המשפחה יורדת, תרד איתו, תלווה אותו ויחזור. זה לא התוכנית. יש תוכנית, כן, זה לא התוכנית. ומה התוכנית? שירד, וישב שם, ושמצרים ישעבדו אותם, עם כל מה שקרוך בזה, ויצאו רק בעוד המון זמן. זה תוכנית. מה המטרה של התוכנית של אליהו? הסיפור הוא שבידם הקדוש ברוך אומר, מה אתם במצרים? כן, זה הסיפור הלא נכון. וואי, מסכנים, לא ידעתי שאתם במצרים. מסכנים, אתם, מה כואב לכם? כואב לכם, אוי אוי אוי, אני לא יכול לראות את זה. טוב, בסדר, אני בא להוציא אתכם. אחרי כמה זמן? ועד עכשיו הקדוש ברוך הוא לא חשב להוציא אותם ממצרים, למרות שהוא אמר לאברהם אבינו. זה סיפור לא נכון. אז מה המטרה? מה העניין? יש תוכנית אלוקית, כנראה שאנחנו לא מבינים בכלל מה המטרה. אנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים כי הוא רחום וחנון. אומר המערב, ואין השם יתברך אלוקי ישראל מצד התורה, רק מצד עצמו יתברך הוא אלוקיהם. כי אם היה אלוקותו יתברך על ישראל מצד התורה בלבד ולא מצד עצמו, והתארים הם מצד הפעולות אשר יפעל והפועל הוא בזמן מיוחד, כי פעם יפעל דבר זה ופעם יפעל דבר אחר. ולפיכך אילו אמר אני השם אלוקיך, היה משמע כי מצד שהוא יתברך הוא מחנון הוא אלוקיהם, ומידה זאת אינו פועל השם יתברך תמיד. כלומר, אנוכי כתוב כדי שנדע שזה מצד התוכנית האלוקית, ולא מצד שהוא רחום וחנון. הקדוש ברוך הוא לא רחום וחנון? לא רק, לא רק. ברור, אבל לא רק. התוכנית האלוקית היא כוללת את זה, והיא כוללת את זה. ואז פתאום אתה אומר, רק רגע, אני מתבלבל. כי כל הזמן אני שואל, למה קשה לנו? למה עושים לנו את זה? למה הוא לא מציל אותנו? ולמה הוא נתן לאויבים שלנו לפגוע בנו? מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא עומד לעובד אצלך? לפי מה שמתאים לך? למה כשהרופא בא ועושה ניתוח, אז מה, אתה אומר לו, למה הוא עושה לו כאבים? מה זאת אומרת, הוא בא להציל את החולה. כי אתה לא יודע את המטרה, אז אתה מסתכל מה? אתה שומע את הצעקות של החולה, אבל אתה לא יודע את המטרה. אז אתה הולך לפי הצעקות. מה זה הרופא הזה? יש כאלה שמשתוללים. גם בלידה זה... משתוללים. לא, אני מדבר על הקרובים של החולה. משתוללים, רוצים לתת מכות לרופא, ולפעמים נותנים מכות לרופא. כי הם לא מבינים את המטרה. הקדוש ברוך הוא פועל בעולמו כדי לתקן את עולמו. עכשיו,
יכול להיות מאוד שלמשל המטרה היא לטפל בדבר שנקרא מצרים. ברישות הזאת שנקראת פרעה ומצרים. יכול להיות. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מפגיש בין מצרים לבין ישראל. ואם מצרים לא היו וישראל לא היו יורדים למצרים, אז יכול להיות שכל העולם היה הופך להיות מצרים. הבנתם? רק רגע, לא גמרתי אותי רגע. יכול להיות שכל העולם היה הופך להיות מצרים. אז כדי להציל את העולם, צריך שעם ישראל ירד למצרים? כן. כן, כן, זה, יפה, אומר שלום, אבל זה לא עזר, כן, זה מה שעזר, זה מה שעזר, מה עזר? מה שעזר זה שמצרים פוגשים את ישראל ואומר להם המצרים, מה אתם מחליטים? אנחנו מחליטים להיות עוד יותר רשעים ממה שהיינו. אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, הים מחכה לכם. אתם רואים את הים? הוא מחכה לכם. כי תיקון העולם זה לא סיפור פשוט, זה לא סיפור שאנחנו מבינים אותו כי איזה מישהו כותב איך מתקנים את העולם. סיפור העולם זה משהו אחר. תיקון העולם זה עובד לא לפי הסטנדרט שאנחנו מכירים, זה דברים אחרים. אתה אומר, שלום אומר, כן, אבל זה לא פשוט, אנחנו סובלים, יש נזקים וכו'. כל זה נלקח בחשבון. אני לא יודע להסביר הכל. מי אני בכלל כדי שאני אוכל להסביר את הכל. רק אני אומר, הכל נלקח בחשבון. הכל. שאנחנו מסתכלים על המטרה, ואנחנו אומרים, מתי זה כואב לך? מתי אתה אומר זה לא צודק? אתה חושב זה חינם. אתה אומר, הנה, המצרים מתעללים בישראל, ישראל סובלים, חינם. אז הקדוש ברוך הוא פעם מביא אותנו למצרים, האם מביא אותנו לבבל, האם הוא מביא אותנו לאחשוורוש, פעם הוא מביא אותנו לאנטיוכוס, פעם הוא מביא אותנו לטיטוס, פעם הוא הביא אותם לכל מיני סיפורים וטיפוסים בעולם. כי הקדוש ברוך הוא לקח את עמו ואומר, חבר'ה, אנחנו הולכים להיפגש עם מי, שצריך להחליט האם הוא הולך לצד הטוב או לצד הרע. ותדעו לכם, לפעמים, כן, זה לא פשוט להיות חייל. כי אף אחד לא אמר לחייל, תשמע, אתה יוצא לקרב, מה אני אקבל? אל תדאג, מי שמולך יזרוק עליך סוכריות. סוכריות זה RPG, זה לא סוכריות. ולמה? כי זה התפקיד, זה לחסל את הרוע הזה. ואם לא היינו פוגשים אותם, מה היה קורה? המחלה הייתה מתפשטת בכל העולם, שכבר כמעט זה קרה לגמרי, וכמעט החולה עומד למות, אני מתכוון למעולם. העולם על סף מיטה. אבל אחרי כל מפקעה של כל המטרי הרעה, העולם לא השתנה. בטח שהוא השתנה. אם הוא לא השתנה, השלום לא היית חי, לא היית מסוגל לחיות אפילו רגע. אם הוא לא היה משתנה, אפילו רגע. אם מצרים הייתה קיימת, כולם היו עבדים, אבל עבדים אנחנו חושבים שזה העבדים שקיבלו זכויות באמריקה. שאחד הפך להיות נשיא שלהם. לא, זה לא היה עובד ככה. אנחנו לא, אין לנו מושג. חכמים אומרים לנו, אין לנו מושג מה היה קורה. אם דור המבול היה נשאר, אין לנו מושג מה היה בעולם. אין לנו מושג. בסדר? מחנות ריכוז זה טעימה. טעימה. מחנות ריכוז, גרמניה, טעימה. קצת להרגיש מה זה המלא, קצת. בסדר? אנחנו עשינו בעולם תיקון כל הזמן. נכון. תתקן. נכון. אבל עד עכשיו, אני רואה פה, עכשיו. כן. העולם הוא לא תקין. כן.
נכון? לא גמרנו, אתה יודע למה לא גמרנו? לא גמרנו כי המלאכה מרובה, בעל הבית דוחק, הפועלים צריכים עוד לעבוד, יש להם עוד יום עבודה רציני מאוד. על זה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, אתה יכול לבוא ולהגיד, טוב, הקדוש ברוך הוא תשמע, בוא, אני אגיד לך את האמת, אנחנו עייפים, די. מה אומר לנו הקדוש ברוך הוא? אבל אתם לא מחליטים. אני קבעתי את התוכנית. אני לקחתי אתכם להיות עמי. אנוכי השם אלוקיך, אומר המהר"ל, זה מצד המהות. אני איתך. עמו אנוכי בצרה. אני איתכם. מה שאתם מקבלים בבוקס, גם אני מקבל אותו. כביכול. זהו, זה העניין. ככה הקדוש ברוך הוא ברכה בנו מכל העמים, עם כל הדבר הנפלא שיש בזה, ויש בעיקר דבר נפלא. זה שיש גם סבל, אתם צודקים, אני מסכים. ברור, אני אספר לך משהו, אל תספר את זה לאף אחד. באו המלאכים, אמרו הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע מפה אנחנו באים עכשיו? לא. כאילו, לא. תמיד אומר כאילו שהוא לא יודע, כן? כמו שהוא שואל את אדם הראשון, אייכה, כאילו הוא לא יודע. אומר, איפה אתם באים? אומר, אנחנו באים ממה שהרומאים עושים לרבי עקיבא למטה. איך אפשר לעשות דבר כזה? איך ייתכן דבר כזה? תורה זה ספרי. מה זה? רבי עקיבא, ככה עושים לו? שוחקים את בשרות במסחקות של ברזל? איך אפשר? מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? אתם מכירים את התוכנית? מי שמכיר את התוכנית יודע. אני יודע, אתם לא. גם מלאכים. זה העניין.